חגית ריין, אימא של בניה, השם יקום דמו, שנפל במלחמת לבנון השנייה. נמצאת איתנו עכשיו באולפן, ירחק מהאזורים האלה. שלום, תודה שבאת אלינו. מה שלומך? ברוך השם, אחרי יום ארוך מייגע של ניחומי אבלים, היום, אתמול, שלשום. את החלטת שאת עוברת את כל הבתים של כל משפחות הנופלים, ואת מבקרת את כל הפצועים במלחמה, כל כך רחוק מהמראות והקולות שאנחנו דיברנו עכשיו סביב השולחן כאן. מה את שומעת? נכון. מה אני שומעת? המסר שגם של המשפחות וגם של כל החיילים הפצועים, זה תנו לנו לנצח, תמשיכו את המלחמה, אל תפסיקו, ואנחנו מבקשים אחדות בשביל הבנים שלנו שנהרגו. אנחנו מבקשים, זה המסר שלהם, ואתה שומע את זה, הייתי כבר מעל 600 משפחות. כמה? אתה שומע 600, מעל 600 משפחות. היית בבתים? בשבעות של 600 משפחות. אני ממוצא שמחת תורה, עזבתי את ביתי, ומהבוקר עד הערב, זה מה שאני עושה. כן. כל הכבוד. מה סדר היום שלך, נגיד היום? מה עשית היום? באת לכאן מאיפה? מה עשיתי היום? התחלתי בקרני שומרון. אצל משפחת רויטמן, לצערי, אנחנו קרני שומרון על המפה בזמן האחרון, מ-4 הגענו ל-10. וואו, המשכתי לבית אל, למשפחת שלום מנחם, משפחה מדהימה, שאבא אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהוא קיבל מתנה מקסימה, והוא מודה לקדוש ברוך הוא שזה הזכות שיש לבן שלו שהוא נלחם, בכדי שאנחנו כולנו נשב פה ביחד ולא שנריב. המשכתי למשפחה של אילון, שהכרתי אותו אישית. אילון וייס. אילון וייס, משפחה חבר של כהנה. מדהימה. הייתי גם אצל... אתמול הייתי גם במצפה הושעיה, אצל קובה, אגב, הבן שלי עכשיו כרגע הוא בעזה, במילואים, הוא באלכסנדרוני, והוא אלה שפינה את הגופות שלהם. מזל שהוא לא ידע גם, כי הוא גם מכיר. וואו. הייתי בבית ג'אן, אצל המשפחה הדרוזית המדהימה, שנראה לי שכל עם ישראל יכול ללמוד מקצת ציונות, מה זה אהבת ארץ ישראל, מה זה אהבה של אנשים. איך האמא אומרת לי, מחלב הם, אנחנו מחנכים אותם, שזה מה שצריך, מה שצריך למדינה. הכל לתת למדינה, הכל. אתם צריכים באמת, זה מי שקצת ככה מקטר וזה, סעו לבית ג'אן, סעו למצפה הושעיה, סעו למשפחות, סעו לפצועים. אני פוגשת פצוע, הייתי ב... כבר מרוב מקומות, הייתי בצור יגאל, בא חייל, קטוע יד, קטוע רגל, חבר של ה... והוא אומר לי, אוי, אימא של בניה, לצערי, הרבה מכירים אותי, כי אני מעבירה שיחות בצבא, וזה אומר לי, יודעת, אני נתתי רגל ויד, אבל את נתת את הבן שלך. אני מוכן בשביל המדינה הזו לתת עוד רגל ויד. וואו. רק שכולם, תקשיב, רק שכולם יחיו פה בשלום. שיפסיקו עם ההפגנות, וזה חוזר השכם וערב. עכשיו, אני לא נבלת מההפגנות, כי אני חושבת כמוך, קודם כל אני חושבת שאסור לדבר על זה יותר מדי לעצים, גם בערוץ 14, אסור יותר מדי לדבר על הנושא הזה, כי אתם נותנים להם במה, אני עכשיו באה מירושלים, תקעו אותי עם ההפגנות, אבל בסדר, אז ראיתי מכונית עם דגלים, וזה יופי, אז היו, תנו שיין, אז עשו דגלי ישראל, יופי, אני שמחה. אני חושבת שאנחנו יותר מדי נותנים לזה מקום. אבל משהו אחד אני כן אגיד על מוצאי שבת, זה אני חייבת להגיד, ואני רוצה לפנות אישית לשקמה ברסלב, קורא לה ברסלב. לוואי שירקדו כולם ביחד, הברסלבים והבנות. אני רוצה אישית, היא אחותי, היא נולדה אחותי כי כולנו אחיות, היא נולדה בעמק ישראל, גם אני נולדתי בעמק ישראל, ואני רוצה מפה לקרוא לה ולהגיד לה שבמוצאי שבת, שכל כך כאבתי, כל כך נפגעתי, סכין בלב היה לי, אני... אמא שכולה, אני יודעת מה עובר עכשיו על 8 משפחות יותר בסוף זה היה, שדופקים עכשיו בדלת, קציני צהל דופקים בדלת, החיים של כל המשפחות האלה משתנות, חיילי צהל שם מחפשים עוד עברים מהנמרה, ובתל אביב מפגינים? וואו, לפחות במוצאי שבת ציפיתי, אני אומרת לכם, אני נסעתי ליחילוב לבקר פצועי, הייתי בטוחה, שלא יהיה לי מחסומים להפגנות בזה, כי נהרגו חיילים, אז בטוח שיהיה דומיה, לא יפגינו. וזה עד פה. זה, אני מוכרחה להגיד לכם, נפגעתי. זה... ולא רק אני נפגעתי, אני עברתי משפחות שכולות, וכולם אמרו, זה הפגנות במוצאי שבת?
אתם יודעים, תפגינו וזה, אני באמת, לא אכפת לי מה שתעשו. הלוואי שהדברים שאת אומרת יישמעו ויענו בהיגיון. באמת אני אומר. אני אומרת לך אישית, אני נפגעתי, היא צריכה לבקש ממני סליחה. אני נסעתי, אני עושה את מסתובבת בקיבוצים, במקומות באמת הכי אתאיסטיים והכי שמאלנים. כולם מקבלים את זה בכזו התרגשות, בכזה סבב. אני יכולה להגיד לך שהגעתי לאיזה קיבוץ, נראה לי זה היה אלמוג. אבא, שהיה לפני שהוא אומר, גברת ריין, לפני שאת מנחמת אותנו, ככה עם ידיים רועדות, אני רוצה לבקש סליחה, ככה ממש ידיים רועדות, על מה שהיה לפני השישי לאוקטובר. וואו. סליחה בשמי ובשם כל האנשים. חגית. והתחיל לבכות, גם אני בכיתי יחד איתו. אני רוצה שתבוא יותר. אני לא הספקתי כל מה שרציתי לדבר איתך, וכולם מרותקים. יש לי סיפורים מפה עד אמריקה, אני פעם אכתוב ספר, אבל אין לי זמן, כי אני כל הזמן בדואינג, אני עכשיו עוד מקור בבחר. ישר כוח לך על כל מה שאת עושה, באמת, זה פשוט להתפעל. הרב שלי אומר כל התוועדות, הרב אורזיב, לא, נישי ספיילוס, כן, לא להתפעל, אבל אנשים כמוך, ואיריס חיים שהייתה כאן עד שבוע, ומרים פרץ זה להתפעל, וזה האור הגדול שצריך לראות אותו. אז תשמיעו יותר את הדברים האלה. אני גם עברתי בדרך... אולי יותר בפוליטיקה. עברתי בדרך בקבר רחל, התפללתי שם על כל ה... שיהיה אחדות ועל כל הפצועים. הלוואי, אנחנו מתפללים כל הזמן. תודה שבאת, תודה לכולכם.